חברים, אנחנו מוכנים, נהגים מאחורי הקווים. טייסים מוכנים להמראה, שובר שוויון, מתחילים בעוד 3, 2, 1, גו! יוצאים לדרך, האם יהיה לנו פה שוב את אחד ממיצגי היכולות הכי מרשימים שראינו בישראל? הכדורים נשפחים בקצב מסחרר לתוך הבוילר האדום ונספרים לכדי 25, 26, 26 ושליש קילו פסקל. כל הכדורים עכשיו כבר על המגרש. עכשיו זה משחק כמו שרצינו לראות מהיום של הקיק-אוף. בנימינה מחממים מנועים, משחררים יריעה. הכדורים נשפחים פנימה באחוזי קליעה מטורפים. ויש לנו 32 קילו פסקל כבר בבוילר. עבור הברית הכחולה, גרינבליץ לא מתפקדים במרכז המגרש. אבל אנחנו רואים את אוניקס טרוניקס לא מוותרים. הם מבצעים הגנה על 19-37 אליסיום. אבל אליסיום מצליחים לחמוק מהם. והנה, כדורים אחרונים של 16-90. האם יהיה לנו פה 40 קילו פסקל? נראה שחסר עוד מספר כדורים. אבל בינתיים הגירים כבר נערמים. גיר אחד של בנימינה, גיר אחד של אליסיום, ויש לנו רוטור שלישי כחול מסתובב, אדום מסתובב. הברית האדומה מזנקת לפער של 50 נקודות כמעט. והנה מגיעים הכדורים האחרונים. הברש הזה נותן 38-9-40 קילו פסקל, 20 נקודות בונוס לברית האדומה. היתרון צומח לכדי 70 נקודות. אבל הנה, אחרי שהם קמו לתחייה, גרינבליץ מראים שהם יכולים עוד להכריע את המשחק הזה באמצעות זה שהם מתקינים גיר נוסף שנותן להם להפעיל את הרוטור השלישי הכחול שמסתובב ברגעים אלה. המשחק הזה צמוד, שאף אחד לא יספר לכם שטויות. הרובוטים חייבים לטפס, האם הם יצליחו? יש לנו רובוט כחול באוויר, האם הם יגיעו? אורביט באוויר! ארס פלקנס באוויר, גרינבליץ באוויר! נגמר המשחק! רוטור בשנייה האחרונה! על אף הגנה מצוינת של אליסיום, גרינבליץ מצליחים לטפס! האם יהיה לנו פה תבוסה של ברית מספר אחת? שימו לב, התוצאות עולות עכשיו. אנחנו עם ניצחון של הברית. זה נראה כמו ניצחון כחול. הברית הכחולה, אתם רואים בגמר, יהיה לנו את ברית מספר 5 מול ברית מספר 3. לא נורמלי. הרבה כבוד לברית מספר אחת שלנו, 16-90 בנימינה, 19-37 אליסיום, וכמובן הרוקיז 67-41. הספייס מנקיז על תצוגה מדהימה.